העלייה בתחלואה בישראל נמשכת, איטית אך עקבית, וזה ללא קשר לאומיקרון שהמאמצים לעכב עד כמה שניתן את כניסתו ארצה נמשכים. מומחי האוניברסיטה העברית קבעו בסוף השבוע שהגל החמישי נמצא כבר כאן איתנו, והם אף מעלים אפשרות שבקרוב לא יהיה מנוס ממתן מנת חיסון נוספת. אנחנו מניחים שתוך 10 ימים או שבועיים אנחנו נתחיל לראות גם עלייה בתחלואה בבתי החולים. ייתכן שמה שאנחנו רואים עכשיו כהתחלה של גל החמישי זה או החלשות של הבוסטר באלה שקיבלו, או הצורך של למשל צעירים בני 12 עד 16, 12 עד 15 לקבל את מנת הדחף כבר בימים אלה. וכן, ייתכן שמה שאנחנו נצטרך לצערי זה אולי לתת בוסטר נוסף, מתוך תקווה גם שחברות התרופות יפתחו חיסון שהוא יותר כוללני כנגד כל הווריאנטים. בינתיים ממצאים ראשוניים ממחקר בריטי שנעשה בקרב מחוסני אסטרזניקה, וממנו עולה שחיסון הבוסטר יעיל ב-70 עד 75% בהגנה מפני מחלה קשה אצל אלו שנמצאו חיוביים לאומיקרון. בקרב מחוסנים בשתי מנות ללא בוסטר, יורדת מידת ההגנה ל-35%. אנחנו מדברים על וריאנט שהוא כנראה מדבק יותר, אבל לא ברור האם חומרת התחלואה בו היא דומה או קלה יותר בהשוואה לווריאנטים קודמים. ולגבי היכולת של החיסון להגן, העדויות כרגע הן מראות שסמוך למתן חיסון בשבועות הראשונים לאחר מתן חיסון, כנראה ההגנה היא גבוהה מאוד, אבל ההגנה נראה שהיא יורדת יחסית מהר. ולמרות ממצאי המחקר הבריטי, החשש בממלכה גובר לאור קצב ההתפשטות המהיר במיוחד של וריאנט אומיקרון. We may be starting to experience a potential tsunami of infections. מספר הנדבקים מוכפל בבריטניה בכל יומיים וחצי, ובתוך ימים ספורים האומיקרון יהיה הווריאנט הנפוץ ביותר במדינה. הערכה היא שעד סוף החודש יהיו בבריטניה מיליון נדבקים באומיקרון. We are likely to see, without any action from each and every one of us, 200,000 cases a day by the end of the month. הנתונים מסוף השבוע האחרון מלמדים על 35 מאומתים לאומיקרון בישראל ועוד 52 מקרים של חשד ברמה גבוהה להדבקה, בסך הכל 87 מקרים. הניסיונות לעכב את ההתפשטות בארץ כוללים בינתיים בעיקר את ההגבלות בנמל התעופה בן גוריון, אך הכוונה להחריג מקרי הדבקה בווריאנט החדש ממתווה הכיתה הירוקה בבתי הספר כבר מעוררת ביקורת. הכיתה הירוקה זה אוויר לנשימה לילדים שלנו. בלי זה הם יושבו בבידודים שכבר ראינו למה הם גורמים. הם גורמים לנזקים נפשיים בלתי הפיכים. ראש הממשלה אמר, אני עוצר את שדה התעופה על מנת לאפשר לחיים להמשיך. ולהמשיך את החיים זה שהילדים שלנו במערכת החינוך. המשטרה הונחתה להגביר את האכיפה עם תחילת השבוע בכל הנוגע לתקנות התו הירוק ולעטיית מסכות בחללים סגורים. הנתונים הרבים מלמדים שלימים הקרובים ולהחלטות שיתקבלו בהן תהיה משמעות רבה.